אגב, אני רוצה להגיד לך דבר פשוט, בועז. כל אבא, אימא שצופים בנו כרגע, יחשבו לעצמם, יש להם 8 שניות ללכת למרחב מוגן. הם שולחים את הילד בבוקר בשעה 8 בבוקר לבית הספר, לגן, והם יודעים שאם תשמע אזעקה, הילד לא יצליח להגיע למרחב מוגן. האם תשלחו או לא תשלחו, ומה תעשו עם זה? זו השאלה שאמורה בעצם לעמוד לעיני ראש הממשלה, לעיני משרד הביטחון, לעיני כל מי שמעורב באירוע הזה. כל עוד שהתושבים בסדרות לא ירגישו בטוחים בעצמם לחזור לעיר, אי אפשר לחזיר אותם בכוח. הם 20 שנה סובלים את זה, והגיע הזמן לשים לזה סוף. וזו ההזדמנות, אגב. כן, יערה, אני רוצה לשאול אותך, כי...